היי חברים, שלום לכם, זה כל כך כיף לשיר איתכם. ניגונים, תווים, צלילים, וכאן כולנו חברים. אני דרור אמי, זה הכל וזהו שמי. השירים הם עולמי, שר לכם ולעצמי. דרור אמי הולדת. נא לא לזייף ולשיר בקול. מי שלא מכיר את המילים, שיקשיב, זה קלי קלות. מוכנים? כן זה היום שלי, כן זה היום שלי, כן זה היום שלי, היום היום שלי, כן זה היום שלי, והוא רק בשבילי. יש לי יום הולדת, יפה! כולם להתחבא! דרור, מי עולה במדרגות? כולם להתחבא, אני מחבא! שלום חברים! מזל טוב! מה קורה לכם? כמעט נפלה לי עוגה מרוב פחד. זאת מסיבת הפתעה. אז בסדר, אבל תודיעו לי בפעם הבאה. שקט, דרור מי יכול לבוא בכל רגע, קדימה. שיר, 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 שיר. את מכירה את השיר, שיר? אני מכירה המון שירים. לא, את שיר היום הולדת של דרור מי. טוב, תקשיבי, זה מאוד פשוט. כן זה היום שלי, כן זה היום שלי, כן זה היום שלי, היום היום שלי. כולם להתחבא, דרור מי עולה במדרגות, הוא מגיע. כולם להתחבא, אני מחבא. הגעתי! מזל טוב! אני מקווה שלא התחלתם כלום, לא רציתי לפספס. אתה תמיד מגיע באיחור, מה קרה עכשיו? שוב יש לך בעיה באופניים? לא, האופניים שלי בסדר. אני חושב שאתם אולי הקדמתם, אה? שאול, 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 אתה מכיר את השיר? הוא בטח. כן זה היום שלי, כן זה היום שלי, כן זה היום שלי, היום זה? כן, איזה יופי! טוב, דרור מי צריך להגיע כל רגע. בואו נתחבא ונחכה לו. טוב, כולם נתחבא, אני מחבא. אוי, לא. מה קרה? אני תמיד שוכח משהו. שכחתי את המתנה בבית. אז תזדרז ותביא אותה. אבל אני לא רוצה לפספס את ההפתעה. אתה גר ממש קרוב. תחזור מהר מהר. אין בעיה, חברים. אני רץ על זה. בוא נחבא את האור ונחכה לדרור מי. כולם להתחבא. אני מחבר! סיבת הפתעה. אנחנו חיכינו, חיכינו, ובסוף כולם נרדמו. אני הייתי רעבה וחשבתי שאתה כבר לא תבוא, אז אכלתי מהעוגה שלך. או, זה נראה כל כך טעים. זה טעים מאוד. אני לא יודעת שאתם מתכננים לי משימה. אם הייתם אומרים, אני הייתי בחודם. זאת מסיבת הפתעה. הפתעה.
הכנו מסיבה שלמה, מה נעשה עכשיו? יש לי... יש תוכנית. כן. אני אצא. כן. ואת תודי לכולם שאני מגיע. כן. ונקרוב להם לחשוב שאני לא יודע כלום. מצוין! יופי! רגע, רגע. אבל אז זאת כבר לא תהיה מסיבת הפתעה. הפתעה. אז זה יישאר סוד בינינו. סוד? כן. רעיון מצוין. רגע, רגע, אבל... מה יהיה על העוגה? זה נראה טעים. רגע, אבל מה יהיה על העוגה? זה יישאר גם סוד? לא, אולי קצת שני, קצת שני. אולי נשים מפית? לא, לא, לא. אז אולי... תפוס? לא. לא. עגבניות? לא. הפופקורן! זהו. זה יישאר סוד. מה זה? מה השעה? אולי נחגוג לו מחר? דרור עמי מגיע, הוא מגיע. כולם להתחבא? מה? עכשיו. כולם להתחבא. אני מחבר. חברים טובים, יודעים לחכות בסבלנות, זה נכון? חברים טובים! ויש לנו שיר ועוגה! מוכנים? קדימה! רגע אחד! איחרתי? איחרתי? לא, לא, בדיוק התחלנו לשיר. נכון! איחרתי, בגלל המתנה! אתה יודע מה, שאול? אפשר לעשות את זה שוב פעם, במיוחד בשבילך. כלומר, בשבילי. מסכימים? כן, בוודאי, זה היום שלך. אנחנו עושים מה שאתה רוצה. קדימה, חבר'ה, אתם כבר יודעים מה לעשות. 1, 2, 3. כן, זה היום שלי. כן, זה היום שלי. כן, זה היום שלי. היום, היום שלי. מה זה? רק רגע. רגע. שיר. שיר! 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 מישהו אכל מהעוגה? אכל מהעוגה? כן! מי עשה דבר כזה? לא יודע! אולי זאת מין עוגה שכזאת? כן! שאם אוכלים ממנה... אוכלים ממנה? אז היא נעלמת! נעלמת! ככה לאט לאט! לאט לאט! חצי עוגה נעלמת? כן! שיר! תגידי את האמת! שבתאי, תראה, ציפור! איפה? איפה ציפור? איפה ציפור? ציפורי! ציפור! אוי, שבתאי, תראה, אני לא מאמין, העוגה, היא נעלמה שוב! חברים, קדימה, בואו נתחיל, העוגה נעלמת, בסוף לא יישאר לי כלום! כן, אז קדימה, אני אצא ונעשה מסיבת הפתעה! יש! כולם להתחבר, אני אחבר! היום שלי, זה היום שלי, כי זה היום שלי, והוא רק בשבילי, יש לי יום הולדת. יש יום רגיל של חול, ויום של חג גדול, יש יום גשום אפור, ויום מלא באור, יש יום שמנסים ויום שמצליחים, כל יום מביא איתו דברים מיוחדים, יום אחד נגמר מהר, יום אחר לאט עובר, יש יום של חברים, ויום עם ההורים, יש יום שמתחילים ויום שמסיימים, בעולם הזה יש כל מיני ימים. כל יום השמש מאירה שולחת נשיקות, כל יום הרוח מלטפת ציפורים שרות, אבל יש יום אחד שבו הזמן כמעט עוצר, זה יום כל כך שמח, אין מילים איך לדאר. זה היום שלי, זה היום שלי, כן זה היום שלי, זה היום שלי, זה היום שלי, והוא רק בשבילי, יש לי יום הולדת.
רק מתחיל, ויום שלו נגמר. יום אחד כזה חמים ויום אחד הוא קר, אתמול היה אתמול, מחר יהיה מחר. כל יום השמש מהירה שולחת נשקות, כל יום הרוח מלטף וציפורים שרות, אבל יש יום אחד שבו הזמן כמעט עוצר, יום כל כך שמח אין מילים איך לתאר. רוצים לראות פרקים נוספים של דרור אמי והחבובונים? כן! אז תלחצו כאן! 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 רוצים להירשם לערוץ שלי? כן! אז תלחצו כאן! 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 אז תגידו מה? מה? ותגידו מי? מי? ובואו אל הבית של דרור אמי! דרור אמי! נו, תלחצו! דרור אמי והחבובונים